סייעתא דשמיא, יום ראשון, פרשת בלק. וירא בלק בן ציפורס כל אשר עשו ישראל לו הם מוירים. ואחז בלק בר ציפור יד כל יעבד ישראל הם מוראי. אומר רש"י, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל הם מורי, אמר אלו שני מלכים שהיינו בטוחים עליהם לא עמדו בפניהם, סיחון ואוג. אז אנו על אחת כמה וכמה, לפיכך ויגור מואב. ויגור מואב מפני הומי עויד כי רב הוא, ויוקוץ מואב מפני בני ישראל, ודחיל מואבה מן קדם המלאך עד הרי סגיהו, ועקת למואבה מן קדם בני ישראל. רש"י, ויגור, לשון מורה כמו גורו לכם. ויקוץ מואב, קצו בחייהם כמו קצתי בחיי, והוא מקרא קצר. עכשיו, למה הם פחדו? אז כתוב ברש"י בפרשת דברים שהקדוש ברוך אמר למשה רבינו, אל תעצר את מואב ואל תתגר במלחמה. מלחמה לא, אבל לירעם כן. אז אומר שם רש"י שהם היו יכולים לעשות להם ככה לצ'פן, לעצבן אותם, למצוות אותם, להראות להם שהם באים להילחם, להפחיד אותם, זה היה מותר. ולכן באמת ויגור מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. ויאמר מואב אל זקני מדיון, עתו ילחכו הקהלת כל סביבו, יסיינו כלכו יחשיר איס ירק השדה, ובלק בן ציפור מלך למואב בו איס ההיא. ואמר מואב לסבי מדיין, כען יש שיצון קהל היד כל סחרננה, כמדי מלאכך תור היד ירוקה, דחק לה. ובלק בר ציפור מלכה למואב בעידנה ההיא. אומר רש"י, ויאמר מואב אל זקני מדיין, והלא מעולם היו שונאים זה את זה. אז מה קרה? שנאמר המכה את מדיין בשדה מואב, שבא מדיין על מואב למלחמה. אז איך פה הם נהיו פתאום ביחד? התשובה היא, אלא מאירעתן של ישראל עשו שלום ביניהם. ומה ראה מואב ליטול עצה ממדיין? כיוון שראו את ישראל נוצחים שלא כמנהג העולם, אמרו מנהיגם של אלו במדיין נתגדל. נשאל מהם מה מידתו? אמרו לו, אין כוחו אלא בפיו. אמרו, אף אנו נבוא עליהם באדם שכוחו בפיו. ומי זה האדם שכוחו בפיו? בלעם. הם חשבו שהכוח הוא בפה, זמרה, זה, אבל זה לא זה, הכוח של משה רבינו היה בפה, התפילות של משה רבינו התקבלו, אבל למה? בגלל מה? שהוא היה דרך להגיד חרוזים יפים? שהוא היה מושל משלים יפים? על כן יאמרו המושלים? משה רבינו היה משה רבינו, הוא היה צדיק, בשביל זה התקבל. הם הביאו בן אדם שיודע לדבר, יודע לדבר, הפה שלו מלוכלך. זה נקרא יודע לדבר, כוחו בפיו. ומה הם אמרו? עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כי לחוך השור את ירק השדה. אומר רש"י, כל מה שהשור מלחך, אין בו סימן ברכה. כי זאת אומרת, הוא גומר את זה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא, אומר רש"י, לא היה ראוי למלכות, מנסיכי מדיין היה, וכיוון שמת סיחון, מינו עליהם לצורך שעה. רבותיי, יש כאן דברים שצריכים ביאור. אחד, מה הוא מכניס פה? הוא בלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. אומר על זה המעריל דיסקין, שהטענה שלהם הייתה, מילא שיש עד חירום, זה קורה, אצל כל מדינה קורה שיש עד חירום, אבל אם לפחות היה לנו איזה מנהיג רציני, בסוף מה בדיוק באה כזאת שעד חירום, ומנהיג אין לנו, בלק בן ציפור זה מנהיג, וזה כל כך כאב לו לבלק, כי ויומר מואב אל זקני מדיין, זה לא מלך מואב, ככה מסביר המעריל דיסקין. הסבר דבר נוסף שצריכים להגיד כאן, הרי בעצם הוא היה מלך, פוליטיקאי, ופה הוא מדבר כמו איזה משורר לאומי, כלחוך השור את ירק השדה, ככה מדבר פוליטיקאי, דבר ישר, מה אתה מדבר איתי במשלים? אז מסבירים ככה, הרי בעצם למואב לא היה באמת מה לפחד, הרי כתוב בתורה, אל תעצר את מואב, אל תתגר במלחמה, יותר מזה צריך. יש לך הבטחה מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אז מה הבעיה? אלא מה? כבר בשבוע שעבר למדנו שאף על פי שהייתה כזאת הבטחה, אומר משה רבינו ונשף בחשבון ובכל בנותיה, כי חשבון עיר סיחון. מה, איך חשבון עיר סיחון?
כי סיחון כבש את מואב, ובני ישראל כבשו את סיחון. מזה פחדו מואב. עכשיו אתם יודעים, אנחנו לא אוכלים קש, אבל את זה שאכל את הקש אנחנו אוכלים. אז זה פחדו מואב. אתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כלחוך השור את ירק השדה. כמו שהשור אוכל את ירק השדה, והבן אדם אוכל רק את השור, לא את הירק השדה. כך הם. יכבשו אותנו. ואם תאמר איך הם יכבשו אותנו, הרי אסור להם. התשובה היא, כלחוך השור את ירק השדה. הם יביאו איזה סיחון אחד שיכבוש אותנו, והם יכבשו את סיחון. וישלח מלאכים אל בלעום בן בעויר, פסוירו אשר עלה נהור ארץ בני עמוי לקרוא, אלוהי לימויר, הנה עם יוצא ממצרים, הנה יכיסו עשינו אורץ, והוא יושב ממולי, ושלח יסגדין לבד בלעם בר בעור לפתור הרם, דעל פרט ערה בני עמי למקרי לילה מימר, העם הנפק ממצרים, החפה ית אין שימשה דערה, והוא שרי מלכיב לי. פתורה, כשולחני הזה שהכל מריצין לו מעות, כך כל המלכים מריצים לו אגרותיהם, ולפי פשוטו של מקרא, כך שם המקום. ארץ בני עמו, עמו של מי? של בלק. משם היה, הוא היה ממדיין. וזה היה מתנבא ואומר לו, עתיד אתה למלוך, ולכן הוא ידע שהוא שווה משהו. ואם תאמר, מפני מה ישרה הקדוש ברוך הוא שכנתו על גוי רשע? הבילום הזה הרי היה כזה ראש מרושה, איך הקדוש ברוך הוא ישרה שכנתו עליו, ולמה הקדוש ברוך הוא ישרה שכנתו עליו? התשובה היא, כדי שלא יהיה פתחון פה לאומות לומר, אילו היו לנו נביאים, חזרנו למוטב. אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו נביאים, כמו שהוא נתן לבני ישראל נביאים, אז היינו חוזרים למוטב. אז כדי שהם לא יגידו את זה, העמיד להם נביאים, והם, הנביאים שלהם, פרצו גדרו של עולם, שבתחילה היו גדורים בעריות, וזה נתן להם עצה להפקיר עצמם לזנות. לקרוא לו, הקריאה שלא הייתה, ולהנאתו, שהיה פוסק לו ממון הרבה. הנה עם יצא ממצרים, ואם תאמר, מה מזיקך, מה אכפת לי? הנה יכיסה את עין הארץ, סיחון והוג, שהיו שומרים אותנו, עמדו עליהם והרגום. והוא יושב ממולי, חסר כתיב, כאילו כתוב ממלי, לא ממולי, אלא ממלי. קרובים הם לאחריתני כמו כי עמילם. ועתו לכונו אורו לי עשו אומה זה כי עוצום הוא ממני אולי אוכל נא כבוי ואגורשנו מן הורץ כי הודעתי איס אשר תבורך מבוירוך ואשר תאויר יואור וכאן איתה כאן לוט לי ית עמד אין הרי תקיף ומנימאים מחולי אגח הביקרה ואתרי חיני מן הרעה הרי ידען הידי תברך מברך וידי תלוט ליט נקה בו אני ואמי נקה בהם, דבר אחר, לשון משנה הוא מנקה לו מן הדמים, לחסר מהם מעט, לפחות לחסר מהם זה אני מבקש. כי ידעתי על ידי מלחמת סיחון שעזרתו להקות את מואב, אז כאן רשי כבר מגלה לנו עוד דבר. במלחמת סיחון שהייתה בשבוע שעבר, בפרשה הקודמת, שם סיחון נלחם נגד מואב וסיחון הצליח. איך הוא הצליח? קיבל ברכה מבלעם שעזרתו להקות את מואב, או שהוא קיבל ברכה או שהוא קיבל כללה, כלומר כנראה שהוא קילל את מואב. באמת יש כאלה ששואלים למה כתוב כי ידעתי את אשר תברך מבורך, משמע מבורך כבר, ואשר תאור יואר בעתיד. אז אומרים שבלעם לא יכל לברך, כי מי יכול לברך? מי שיש לו עין טובה. בלעם היה לו עין רעה, כתוב אחד משלושה דברים שהיה לבלעם זה עין רעה, כתוב במשנה מסכת אבות. אם כן, מה שייך לברך? לכן אמר לו, תראה, אני מבקש ממך שתקלל אותם, ואם תגיד לי למה אני לא מבקש שתברך, כי ידעתי את אשר תברך, אם פעם אתה בירכת מישהו וזה הצליח, כנראה שהוא כבר היה מבורך מקודם. אבל אשר תאור, בלי עין הרע, איזה עין יש לך אתה? כללות אצלך הולך יופי, ולכן אשר תאור יואר, אני מבקש ממך שתבוא לקלל. וילכו זקני מויאו וזקני מדיון וקסומים ביודום ויובויו אל בלעום וידברו אלוב דברי וולוק ועזלו סבי מואב וסבי מדיין וקסמיה בידיון ועתו לבד בלעם ומלילו אימי פתגמי בלק רשי וקסמים בידם כל מיני קסמים שלא יאמר אין כלי תשמישי אימי שלא יהיה לו תירוצים דבר אחר קסם זה נטלו בידם זקני מדיין אמרו אם יבוא עמנו בפעם הזאת יש בו ממש ואם ידחנו אין בו תועלת. לפיכך, כשאמר להם, לינו פה הלילה, אמרו, אין בו תקווה. הניחו והלכו להם.
שנאמר וישבו שרי מואב עם בלעם, אבל זקני מדיין הלכו להם. יש מדייקים פה ברשי שהם אמרו ככה, אם יבוא עמנו בפעם הזאת, יש בו ממש, ואם ידחנו, אין בו תועלת. לפיכך, כשאמר לנו פה הלילה, אמרו, אין בו תקווה. מה הולך פה? אז אמרו ככה, הם לא ידעו מה הכוח שיש לו, כמו משה, יותר ממשה או פחות ממשה. אז הם אמרו ככה, אם הוא יבוא איתנו מיד, הוא לא צריך רשות מהקדוש ברוך הוא, אז הוא יותר ממשה רבינו. אם הוא יגיד אני צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא, אז הוא כמו משה רבינו. אבל אם הוא יגיד שהוא לא בא איתנו, אז הוא לא שווה כלום, כי הוא פחות ממשה רבינו. וזה מה שהם אמרו. אם יבוא עמנו בפעם הזאת מיד, אז הוא לא צריך רשות מהשם. אם ככה, יש בו ממש. הוא יותר חזק ממשה רבינו. ואם ידחנו, הוא יגיד חכו לבוקר, אז אין בו תועלת, כי הוא כמו משה רבינו, צריך רשות מהשם. אבל כשאמר להם לינו פה הלילה, אמרו אם ככה, אין בו תקווה. למה? כי כבר ידעו שהוא, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו רק בלילה, ואם משה רבינו השם מדבר ביום, אז הוא פחות ממשה רבינו, ואם ככה, הוא לא יעזור להם שום דבר, כי נגד משה אין לו כוח. ברוך אתה אדינו אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נביאים, מיכה פרק ה', פסוקים ו' עד י' א', והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים כתל מאת אדוני קרבים עלי עשב אשר לא יקווה לאיש ולא ייחל לבני אדם ויהי שער עד בית יעקב בגואה ממין סגין כתל הקדם אדוני ובחיר סיסי מלכוש עדיה לעזבה דילה מוריך לאנשה ולמחתר לבר אנשה. אומר כאן בביאור, ויהיה הנותר מישראל בין העמים המרובים כדוגמת הטל והמטר היורד על העשבים שלא יורד על ידי בני אדם רק מאת השם, כך ישראל לא יקברו לעזרת איש רק יבטחו בהשם. והיה שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים כאריה בבהמות יער ככפיר בעדרי עצון אשר עם עבר ורמס וטרף ואין מציל. ויהי שער עד יעקב בא במאיה בגואה ממין סגין, כי אריה בבהירה בחור שאוכל ליטה בעדרי ענדי עם ידי וירמוס ויקטול ולית דימשי זיו. רשי, כי אריה בבהמות יער, כך יהיה מלכה, שליט בכל, כמו האריה בג'ונגל. הייתה רום ידך על צריך וכל אויביך יקרייתו, סגים מבחן תתקף ידך ישראל על סנח וכל בעלי דבבך ישתייצון. אומר כאן בביאור, יתרומם ידך על שונאיך וכל אויביך יקרייתו. והיה ביום ההוא נאום אדוני ויכרתי סוסיך מקרבך והעבדתי מרכבותיך ויהי בעידן ההיא אמר אדוני ושיצי סוס ואת הממיה מבינך ועובד רתיחת רתיחי הון. אומר רשי, ויכרתי סוסיך היא עזרת מצרים שאתם נשענים עליהם להמציאכם סוסים, אז תדע לך שאני אקח לך את זה, לא יהיה לך את העזרה של מצרים. ויכרתי הרי ארצך והרסתי כל מבצריך ושיצי קרבי ימים היה מערך ואף אגר כל קרקרה כהון תקיפה היה. רשי, ויכרתי הרי ארצך ולא תצטרך לערי מבצריך. למה? כי תבטח בהשם, אז לא צריך, לא צריך את מצרים ולא צריך את המבצרים. ויכרתי חשפים מידיך ומעוננים לא יהיו לך, ושיצי חרשים מבינך ומעננים לא יהון לך. כל האלה שנותנים עונות, זה עונה טובה, זה עונה לא טובה, זה זמן טוב, זה לא זמן טוב, כל אלה אני אחריט, כי כולם יהיו בטוחים בהשם ולא יצטרכו את כל השטויות האלה. כסובים, תהילים פרק ג' פסוקים ז' עד הסוף, ופרק ד' פסוקים א' עד ג'. לא עירה מריבבות עם אשר סביב שתו עליי, לא ידחל ממצות עדי עמד חזור חזור, התכנשו עליי, שתו, שמו. כך מפרש רשי, ואני לא מפחד מהם. ולמה אני לא מפחד? כי יש לי את הקדוש ברוך הוא, קומה אדוינו יוישי איני אלוהי, כי הקית את כל אויבי לכי, שיני רשעים שיברת. קום אדינוי פרוקייתי אלהי, ארו מחת כל בעלי דבבי על ליסתון, ככי רשיעי תברת. אומר רשי,
אין רשי. אבל פה בביאור הוא מסביר כך. קומה השם לעזרתי, או שיעני אלוקיי, הרי פעמים רבות הקיטע את כל אויבי מכת לחי לחרפה, וגבורת הרשעים שברת. לאדוני הישועה עלמך ברכתך סלע, מן קדם אדוני פורקנה עלמך ברכתך לעלמין. להשם הישועה אומר רשי, עליו להושיע את עבדה ועמו, ועל עמו מוטל לברך ולהודות לו. זאת אומרת, יש חלוקת עבודה. להשם הישועה, השם צריך להביא לנו את הישועה, ומה העבודה שלנו? להגיד לו תודה רבה. להשם הישועה, עליו להושיע את עבדה ועמו, ועל עמו מוטל לברך ולהודות לו. עכשיו פרק ד', למנצח בנגינות מזמור לדוד, לשבח הלכין גיטה תושבחת לדוד, בקורי ענני אלוהי צדקי, בצר הרחבת לי, חונני ושמע תפילתי, בעידן צלותי קבל מיני אלוה צדקותי, בעידן אקטה, אבטית לי, חוס עליי וקבל צלותי. בצר הרחבת לי, אומר רשי, בימים שעברו עליי ומעתה, חונני ושמע תפילתי. בני איש עד מכבודי לכלימת אהבון ריק תבקשו חזב סלע. בני נשה מתול מה היקרי להתקנעותה תרחמין, שריקות הטבעון כדיבות הלאלמין. אומר רשי, בני איש, בני אברהם, יצחק ויעקב, תבקשו חזב, תרדפו למצוא כזבים, כגון הזיפים שמלשינים עליי ובעיניי מראים לי שלום. משניות, מסכת שביעית, פרק זין. כלל גדול אמרו בשביעית, אבל כאן צריכים לדעת שיש בשביעית, חוץ מהאיסור של זרירה, קצירה וחרישה, יש גם דבר שנקרא ביאור. ומה זה נקרא ביאור? כשקלה לחיה מן השדה, אתה צריך לחלות מן הבית. הרי הדין הוא שהתבועה, הכל הפקר בה בשמיטה. אז יש לי תפוזים, לקחתי מהאילנות, היה הפקר. אבל התפוזי הרי נשמר. באה התורה ואומרת, אדוני, אתה יכול להחזיק את זה בבית כל זמן שיש לחיה לאכול בשדה. אבל אם בשדה כבר אין, גם לך אסור להחזיק בבית. מה זה אומר? זה אומר שאתה צריך להוציא את זה מהבית ולהפקיר בפני שלושה, ואם הם יקחו, יקחו, ואם לא, אתה יכול להחזיר את זה הביתה. אבל זה רוב הדעות, הרמב״ם סובר שצריך ממש להשמיד את זה, אבל באופן כללי ככה גם אנחנו עושים, מפקירים את זה, בשעת הביאור מפקירים את זה. אז כלל גדול אמרו בשביעית, כל שהוא מאכל אדם הוא מאכל בהמה. וממין הצובעים ואינו מתקיים בארץ, ואינו מתקיים בארץ, אז הדין הוא שיש לו שביעית ולדמיו שביעית, יש לו ביאור ולדמיו ביאור. למה? כיוון שהוא אינו מתקיים בארץ, אז יש גבול עד מתי הוא נמצא. ממילא חייבים לבאר את זה בשעה שזה קלה לחיה מן השדה. ועכשיו נותנים לנו את הסדרה ואיזה. זה עלי אלוף השוטה ועלי הדנדנה, האולשים והקרישים והרגילה ונצח חלב ומאכל בהמה, החוכים והדרדרים. וממין הצובעים, מה זה? ספיחי איסטיס וקוצה, כל אלה יש להם שביעית ולדמיהם שביעית, יש להם ביאור ולדמיהן ביאור. זה מפני שאין להם קיום בארץ. אבל, ועוד כלל המחר אמרו, כל שאינו מאכל אדם ומאכל בהמה, וממין הצובעים ומתקיים בארץ, ומתקיים בארץ, אז יש לו שביעית ולדמיו שביעית, אבל אין לו ביאור ואין לדמיו ביאור. ולמה אין לו ביאור? כי הוא מתקיים בארץ, אז זה לא קלה לחיה מן השדה, אז אתה יכול להשאיר את זה אצלך בבית. איזה הוא עיקר אלוף, עיקר אלוף השוטה ועיקר הדנדנה? העיקר זה השורשים, שהם יש להם קיום, אז אם יש להם קיום, אז אני לא צריך לבאר את זה. והאקרבנין והחלביצין והבוכריה. וממין הצובעין, הפועה והרחפה, יש להם שביעית ולדמיהן שביעית, אין להם ביאור ולא לדמיהן ביאור. רבי מאיר אומר, דמיהם מתבערין בראש השנה, ולמה? אז הוא אומר כאן הרב, אחי כמר, דמיהם צריך שיתבערו מן העולם קודם ראש השנה של שמינית,
והוא הדין דעה ומצי למתנה מתבערים אחר ראש השנה, שאם ישנן לאותם דמים בעולם אחר ראש השנה של שמינית חייב לבערם בקדושת שביעית. אבל אמרו להם, אמרו לו, להם אין ביאור. אז קל וחומר לדמיהם, אם אתה לא צריך לבאר את הפרי עצמו, אז את הדמים שלו אתה צריך לבאר, מה פתאום? לכן חכמים חולקים ולא מקבלים את דברי רבי מאיר. משנה ג' קליפי רימון והנץ שלו, הנץ שלו זה הכתר המלכותי הזה. אז עוד דבר, קליפי אגוזים והגלעינין, הם לאיזה מחלקה שייכים? שיש להם שביעית ולדמיהם שביעית. הצבא צובע לעצמו, מותר לו לקחת מהדברים האלה שנועדו לצבע ולצבוע, ולא יצבע בשכר שאין עושים סחורה בפירות שביעית, לא בבחורות ולא בתרומות. כאן עכשיו אנחנו נכנסים לעוד דברים שלא עושים בהם סחורה, וזה לא קשור לשמיטה. בחור של בהמה אסור לעשות בו סחורה, ולא בתרומות, אסור למכור תרומה, לעשות מזה עסק, ולא בנבילות ולא בטריפות ולא בשקצים ולא ברמסים. כל הדברים האלה לא עושים מהם עסקים. אומר הרב, דמאחר דכתב רחמון, תמאים הם לגבי נבילות וטריפות, תמאים הם. מה צריך לומר? תו ותמאים יהיו לכם. אלא אחד לאיסור אכילה ואחד לאיסור הנועה. ואם תאמר, הרי חמור, הרי גמל וסוס ופרד, שאני מותר לי למכור אותם, מה, אסור למכור חמור? התשובה היא, אומר הרב, שייני הני, דלמלכתן הם גדלים, ולא אסרו לעשות סחורה, אלא בדבר העומד לאכילה. וכל דבר שאיסורו מן התורה, אסור לעשות בו סחורה. אבל דבר שאיסורו מדבריהם, אין אסור לעשות בו סחורה, אלא סתם יינם, דאף על גב דה איסורו מדבריהם, אסור לעשות בו סחורה. אבל ככה נורמלי, דבר שהוא אסור מדבריהם, מותר לעשות סחורה, דבר שהוא אסור מדאורייתא, אסור לעשות בו סחורה. אמרנו. ולא יהיה לוקח ירקות שדה ומוכר בשוק, זאת אומרת, מאיפה הוא לוקח? מהשמיטה. אומר הרב, כלומר, לוקט ומוכר בשוק, זה נראה כסחורה, הוא לוקט מההפקר ומוכר בשוק, זה אסור. אבל הוא לוקט, ובנו מוכר על ידו, זה לא גזרו. לקח לעצמו והותיר, אז מותר למוכרן. אם הוא באמת לקח כדי לאכול, אבל בסוף מתברר זה יותר מדי, אז מותר לו למכור. משנה ד' לקח בחור למשתה בנו. או לרגל, כאן מדובר שהוא קנה בהמה שהיא בכור, רק אחרי שהוא טל במרום, אז הוא קנה אותה. רוצה לאכול, זה הריחולין, מותר לאכול את זה במשתה בנו, או לרגל, ובסוף לא צריך לו, היה יותר מדי. אז מה הדין? מותר למוכרו. אם הוא לא לקח את זה לכתחילה כדי למכור, אז מותר למכור. ציידי חיה, עופות ודגים, שנזדמנו להם מיני טמאים בתוך הרשת, אז מותרים למוכרן, זה לא גזרו. רבי יהודה אומר, אף מי שנתמנה לו לפי דרכו, לוקח ומוכר. מה זה נתמנה לו לפי דרכו? אף על פי שאינו צייד, אלא שמצא עופות טמאים כמו כי יקרה כאן ציפור, אז מותר לו למכור. ובלבד שלא תהה אומנותו בכך, וחכמים אוסרים. מי שלא צייד. משנה ה', לולבי זרדין והחרובין, יש להם שביעית ולדמיהן שביעית, יש להם ביאור ולדמיהן ביאור. בעצם מה עושים פה? מחלקים שוב את המחלקות. הסוג הזה, לולבי זרדין וחרובים, יש להם כיליון מן השדה, ממילא יש להם גם ביאור. לולבי האלה והבוטנה והעתדין, יש להם שביעית ולדמיהן שביעית, אין להם ביאור ולא לדמיהם ביאור. אבל לעלים יש ביאור מפני שנושרים מאביהם. משנה ו' הוורד והכופר והכתף והלוטם, יש להם שביעית ולדמיהם שביעית. רבי שמעון אומר, אין לכתף שביעית מפני שאינו פרי. ורד חדש שכבשו בשמן ישן, כאן אנחנו עושים כבר בלגן. ורד חדש, כלומר מהשנה השמינית, שכבשו בשמן ישן מהשנה השישית. אז מה קרה פה? הוורד נותן טעם בשמן. והוורד הוא מהשנה השמינית. אז הדין הוא שילקט את הוורד, וזה הכל. מה הדין הפוך? ישן בחדש,
אז הדין הוא שחייב בביאור. אם הוורד הוא ישן, והשמן הוא חדש, והוורד קלט מהשמן, אז הדין הוא שחייב בביאור. אומר הרב, וורד חדש שכבשו בשמן ישן, וורד של שביעית שכבשו בשמן של שישית, ילקט את הוורד קודם שיגיע זמן הביאור, והכל מותר. אבל וורד של שביעית שכבשו בשמן של שמינית וכבר הגיע זמן הביאור של הוורד, חייב לבאר את הכל, כדקטני סייפה דשביעית אוסרת מין בשאינו מינו בנותן טעם. אותו הדבר לגבי חרובין חדשים שכבשן ביין ישן, וישנים שכבשן בחדש. הדין הוא שחייבים בביאור, זה הכלל. כל שהוא בנותן טעם, חייב לבאר. וזה דווקא מין בשאינו מינו. אבל מין במינו היא כלשהו, גם בלי נותן טעם, הדין הוא שחייב לבאר. שביס אוסרת כלשהו במינה, ושלא במינה, בנותן טעם. עד כאן המשניות של פרק זה. גמרא, מסכת ברכות, דף למתת עמוד ב', איתמר, הביאו לפניהם פתיתים ושלימים. זאת אומרת, מדובר פה, אומר רשי, עומר אבונה, אם רצה מברך על הפתיתים, ואם הפתיתים גדולים מן השלימים, צריך לברך עליהם דווקא. אז הביאו לפניהם פתיתים ושלימים, הכוונה חתיכות של לחם ולחמים שלימים. עומר אבונה מברך על הפתיתים ופותר את השלימים. מה פירוש, מתי במקרה, באיזה מקרה מברך על הפתיתים ופותר את השלימים? אם הפתיתים הם גדולים מהשלימים. רבי יוחנן אמר, שלימה מצווה מן המובחר. אבל פרוסה, למה? שלם, זה יותר חשוב מאשר אפילו חתיכה גדולה. יכול להיות לחם של מטר. אם הוא חתוך, אז זה כבר לא חשוב כמו לחמנייה קטנה שהיא שלימה. אבל פרוסה של חיטין, שזה מין יותר משובח. לעומת זאת, שלימה של סעורים. דברי הכל מברך על הפרוסה של חיטין ופותר את השלימה של סעורים, כי המין הוא מין יותר משובח. אומר רב נחמן בר יצחוק, וירא שמיים יצא ידי שניהם. ומנו מר ברי דרבינה. דמר ברי דרבינה מניח פרוסה בתוך השלימה ובוצע. אומר הרשי, אין רשי על זה. השאלה איך אפשר להניח פרוסה בתוך השלמה, הוא חותך כנראה ומניח בפנים, אבל עכשיו ממשיכה הגמרא, תנה קמי דרב נחמן בר יצחוק, מניח הפרוסה בתוך השלמה ובוצע ומברך, אומר לי, מה שמך? אומר לי, סלמן, זה שלמה, אומר לי, שלום אתה ושלום משנתך, ששמת שלום בין התלמידים. אומר רב פופה, הכל מודים בפסח שמניח פרוסה בתוך שלימה, הוא בוצע, מדובר על ליל הסדר, ששם יש לנו את העליונה שלימה, את התחתונה שלימה והאמצעית, הרי עשינו יחץ. אז ממילא, הכל מודים בפסח שמניח פרוסה בתוך השלימה ובוצע. מה היא טעמה? לחם עוני כתיב, וברור שחייבים לברך דווקא על הפרוסה, ולכן שם את זה באמצע וככה הוא מברך. אומר רבי אבא, ובשבת חייב אדם לבצוע על שתי כיכרות, מה איתה, מה לחם משנה, כסיב. כתוב לחם משנה, משנה זה פעמיים. אומר רב אשי, חזין עלי לרב כהנא, דנה כיתרתי ובוצע חדה. הוא לוקח שתי כיכרות, אבל בוצע רק אחת מהן. רב זירה, ובצע, הכול השירותה. הוא היה חותך את שתי ה... רשי אומר, הכול השירות הפרוסה גדולה, שהיה די לו לכל הסעודה בשבת. אז זאת אומרת, הוא היה חותך פרוסה כזאת ענקית, שזה מזה הוא יתפרנס כל הסעודה. אומר לרבינה לרבשי, והקמיתך זה כרעבתנותה. אומר, סליחה, אבל זה לא יפה, פרוסות כאלה שמנות, זה נראה ממש רעבתנות. אומר לי, כיוון דה כל יום הלא כאביד האחי, והעידנה כאביד לה. אז למתך זה בקירה אבטנות, כיוון שכל יום אני לא אוכל כאלה פרוסות רק לכבוד שבת, אז רואים שזה לכבוד שבת, ממילא זה לא רעבתנות. רב עמי ורב אסיקיה ומתרמי לאוריבתא דעירובה, מברכים עליה מויצי לחם מן האורץ, שהיה הרי צריכים לעשות עירוב חצרות, אז מה עושים? שמים את הלחם באחד החצרות, ממילא
כשהזדמן להם כזה מין לחם שהיה פעם עירוב, היו מהדרים לברך דווקא עליו את העמו יצא לחם מן האורץ. למה? אמרי הועיל והתאבד בי מצווה חדה, נאבד בי מצווה אחרית. כיוון שכבר נעשה בזה מצווה אחת, מצוות העירוב, אז כבר נעשה על זה מצווה שנייה, לברך על זה דווקא על זה לברך את העמו יצא לחם מן האורץ, ולעשות על זה את הלחם משנה בשבת. זוהר פרשת בלק דף קוף צדיקי עמוד ב' עמוד א', ועתה לך נער עלי את העם הזה כי עצום הוא ממני וגוימר. רבי אבא פתח, כתוב תפילה לעני כי יעטוף וגוימר, תלת אינון דכתיב בהו תפילה, על שלושה נאמר תפילה, מי הם? והוקמו המילה דא חד הווה משה וחד הווה דוד וחד אני דהתקללו בהו והתחבר בהו. זאת אומרת, יש לנו תפילה למשה, תפילה לדוד ותפילה לעני. והעני, דוד ומשה, נונו, אבל מה זה עני? הוא העני חשוב כמו שהם. שואל הזוהר, והיא תימה הכתיב תפילה לחבקוק הנביא, הארבעינון. התשובה היא, אלא חבקוק לאו בגין תפילה מה שאצל חבקוק זה לא בגלל התפילה. ואף על גב דכתיב בי תפילה, תושבחת ועודאה יהיו לקודש הבריחו, על דאח ילי ועבד עם איניסין וגבורן. שם זה לא היה תפילה, לא הייתה בקשה, זה היה הודאה להשם. וכיוון זה הודאה, זה סיפור אחר לגמרי. דאברי דשונמיתה, והוא היה הבן של השונמית, שהשם החיה אותו. ולכן חבקוק אמר תפילה, אבל זה היה תפילה של הודאה, זה משהו אחר לגמרי. אבל תלת האינון דאיקרון תפילה שהם באמת התפללו. מי הם? תפילה למשה איש האלוקים. תפילה דה דלית כגיני בבר נש אחרה. תפילה זו שאין כמוה באדם אחר. תפילה לדוד. תפילה דה היא תפילה דלית כגיני במלכה אחרה. אין מלך אחר שיתפלל כזאת תפילה כמו דוד המלך. תפילה לעני, תפילה היא מאינון תלת ה... זה תפילה מאילו השלושה, מאן חשיבה מכול הוא, הווי אימה תפילה לעני. התפילה הכי חשובה משלושת אלה זה התפילה לעני. למה? תפילה דה קדים לתפילה דה משה, וקדים לתפילה דה דוד, וקדים לכל שאר צלוטין דה אלמה. התפילה הזאת של העני קודמת לתפילות של משה ושל דוד, וקודם לתפילות של כל העולם. מה איתה מה? בגין דה עני הוא תביר ליבה. יש לו לב שבור, לכן... וכתיב קרוב השם לנשברי לב וגוימר. ומסכנה אביד תדיר קטטה בקודש הבריחו. וקודש הבריחו עצית ושמע מילוי. העני עושה תמיד ריב עם הקודש ברוך הוא, והקודש ברוך הוא מקשיב לדברים שלו. כיוון דצל יצלותי פתח כל קו ירקין. כשהעני מתפלל כל החלונות של הרקיעים נפתחים. וכל שאר צלותין דקסלקין לאילה דחילון ההוא מסכנה תביר ליבה. כל התפילות... התפילה הזאת דוחה את כולם, היא נכנסת ראשונה. דכתיב, תפילה לעני כי יעטוף. מה זה יעטוף? מלשון איחו, כמו העטופים ללבן. וכי יתעטף מבו אלי. מה היא כי יעטוף? אלא אי הוא אביד יתופה לכל צלוטין דה אלמה. הוא דוחה את כולם, וכולם נהיים מאוחרים לתפילה שלו. ולא אהלין עד הצלות הדילי אהלת. וכל התפילות עולות רק אחרי שהתפילה של העני עולה. וקודש הבריחו אומר, התעטפון כל צלות, הנה צלות הדת היו לגבי. הקדוש ברוך הוא אומר שהתאחרו כל התפילות, והתפילה הזאת תיכנס ראשונה. לא באינה הכה בידינה דידונון בינינה, כמאי ליבון תראו מן דילי ואנה והוא בלחודנה. אני לא רוצה כאן בידין שידונו בינינו, רק אני והוא לבד. נכתיב, לפני השם ישפוך שיחו, לפני השם ודאי. כל חילי ישמיה שאלין אילין לילין. קודש הבריחו במה יתעסק? במה ישתדל? כל צבאות השמיים שואלים, מה הקדוש ברוך הוא מתעסק? והתשובה היא, אמרין, התייחדה בתיעובתה במנין דילי. הוא מתייחד בתשוקה בכלים שלו. כולו לא ידעו מה יתעביד מהעוץ לוטה דמיסקנה ומכל אינן תורעמין דילי. אף אחד לא יודע מה נעשה בתפילות שלו ובתרעומות שיש לו. דלי תיעובתה למסכנה אלא קדשפיך דמאוי בתור עמוק עמי מלכה קדישה, ולי תיעובתה בקודש הבריחו אלא קד מקבלון ואושדו קמי, ודאי צלותה דאבי דיתופה לכל צלותין דאלמה. אין תשוקה לעני רק כשהוא שופך את הדמעות שלו לפני השם, ואין תשוקה לקודש ברוך הוא רק כאשר מקבל אותם, וזוהי התפילה שעושה איחור לכל התפילות שבעולם. משה צל יצלותי,
והתעכב כמה יום מנבאה התפילה. משה התפלל את התפילה שלו, והתעכב כמה ימים עם התפילה הזאת, 40 יום ו-40 לילה. דוד חמר דקול קווין וכל תרי שמי הכולו זמין לאבטך למסכנה, ולית בכל צלותין דאלמה דקות שבריחו עצית מיד כצלותה דמסכנה. דוד המלך ראה שהתפילות של העני אין כמוהם, פותחים את כל החלונות ברקיע, והקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות האלה. כיוון דחמה היי, כשר דוד המלך ראה שהתפילה של המסכן היא כל כך חזקה, עבד גר מייעניה ומסכנה, עשה את עצמו מסכן ודל. פשט לבוש הדמלכות, אביאתיל בערה כמסכנה, אומר, תפילה, נכתיב תפילה לדוד, עתה השם אוזנך ענני, והיא תאימה עמאי, בגין כי אני ואביון אני. אז אומר דוד המלך, אני רוצה להיות אני, אני עכשיו באתי כמו אני, לא, כמו, לא תפילה לדוד, תפילה לעוני אני בא. אומר ליקוד שבריחו, דוד, ולאו מלכה ושליט על מלכין תקיפין? ואת אביד גר מחני ואביון? אני לא מבין, הרי אתה מלך, מה אתה עושה? אתה אני? אתה מלך. מיד עד ארצלותי בגב נחה, ושב הקמילה דאביון דעני, ואמר שמרה נפשי כי חסיד אני, ועם כל דע כול אהב בי בדוד. אז מיד דוד המלך אמר, ועזב את העניין של אביון ואני, והוא אמר, ריבונו של עולם, אני חסיד אני, ועם כל זה, הכל היה בו בדוד, גם אני וגם חסיד, אומר לרבי אלעוזור, שפירקה אמרת, יפה אמרת. אז דוד המלך רצה להתפלל כמו אני, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, הרי אתה מלך. אז מה הוא אמר? כי חסיד אני. שמרה נפשי כי חסיד אני. יפה מאוד. יש כאלה שמוסיפים כאן על הזוהר הזה, מה זה כי חסיד אני? הרי הדרגה של חסיד זה שלי ושלך, שלך. זה נקרא חסיד. ועד דוד המלך אומר, ריבונו של עולם, אתה אומר שאני מלך? שלי ושלך, הכל שלך. זה נקרא שאני מלך. אז ממילא בכל זאת הגיע לדרגה של אני. ככה יש כאלה מסבירים. הלכה פסוקה רמב"ם הלכות תפילה פרק י'. מי שטעה בימות הגשמים ולא אמר מוריד הגשם ולא מוריד הטל, חוזר לראש. ואם הזכיר הטל, אז אינו חוזר. ואם טעה בימות החמה ואמר מוריד הגשם, חוזר לראש. ואם לא הזכיר טל, אין מחזירים אותו. שאין הטל נעצר ואין צריך בקשה. מי ששכח שאלה בברכת השנים, הוא לא אמר ותן טל ומטר, אם נזכר קודם שומע תפילה, שואל את הגשמים בשומע תפילה. ואם נזכר אחר שבירך שומע תפילה, אז חוזר לברכת השנים, ואם לא נזכר עד שישלים כל תפילתו, חוזר לראש ומתפלל שנייה. טעה ולא יזכיר יעלה ויבוא. אם נזכר קודם שישלים תפילתו, חוזר לעבודה ומזכיר ברצה. ואם נזכר אחר שישלים תפילתו, חוזר לראש. ואם היה רגיל לומר את החנונים אחר תפילתו, ונזכר אחר שישלים תפילתו, קודם שיעקור רגליו, חוזר לעבודה. במה דבורים אמורים? בחולו של מועד, או בשחרית, ובמנחה של ראשי חודשים. אבל ערבית של ראש חודש, אם לא יזכיר, אינו חוזר. מוסר, מספר חסידים סימן קופיות ב' קופיות ג' קופיות ד'. אם חטא חברך והתראית בו, פלוני, אל תעשה כן יותר. וחזר ועשרו, כי לא ישמע אליך, ועבר עבירה. תכריז עליו ברבים, התראיתי בו, והוא לא שמע להתראתי. ואם ירננו העולם על צדיק פלוני אחד, שבא לו מקרה אחד רע, תאמר לו, באבון הדור נתפס. שהצדיקים נתפסים באבון הדור, שנאמר רוח אפינו משיח השם, נלכד בשחית אותם. המשנה מנהג הראשונים, כמו פיוטים וקרובץ שהנהיגו לומר קרובץ הקליר ואומר קרובץ אחרות, עובר משום אל תשיג גבול עולם אשר עשו אבותיך. לא תשיג גבול רעך אשר גבלו ראשונים, אלא הכל צריך להיות לפי המנהג, לשמור את המנהג של המקום.